שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים ב-9 עד 10, מה שלומכם, מה העניינים, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו, מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם מתן פלג! תודה רבה, ערב טוב. בסדר, ברוך השם, אני תמיד אוהב את השלום שלך, שהוא כל כך אופטימי, אבל מה שקורה במדינה הזאת ביום האחרון, במאים האחרונים, זה פשוט מטורף. אנחנו כמובן נתייחס לכל העניינים, נרחיב בעניין. ותוכל להביע את דעתך גם? כן, כן, אני מתכוון לעשות את זה. בהחלט. עופרה לקס! וואה, תראי לי טיפה את הכיסא, בבקשה. תראי לי טיפה את הכיסא, כן, עוד טיפה. טוב, אחרי זה, חכה. כן, אוקיי, בסדר, בסדר. מה שלומך? טוב, באתי מחתונה. באמת? מקסימה. כמה אנשים? מזל טוב ליונתן ושירה. מזל טוב. במגזר הערבי, החרדי, החסידי? במגזר היהודי, הציוני, הדתי. שומר. המגזר שלדעתי הכי מציית. כן. קפסולות, מסכות, אלכוהול ג'ל, מה שאתה רוצה. רק משפחה הכי צפופה, בלי בני דודים. באמת? רק דודים. אז את מהמשפחה כאילו? לא. וכמה חברים טובים. הבנתי. בחוץ, בחצר. שיהיה במזל טוב לזוג, אמן, בניין הדעת שיבנו, וברכות והצלחות. אמן ואמן. הרב דרור יהודה, שלום! דרור אריה, סליחה, דרור אריה. מה נשמע? הודו לשם כי טוב, אני מגיע מסדרות, מהישיבה הכי גדולה בארץ. אתה גר בסדרות? אני מלמד בסדרות. איפה אתה גר? ביישוב נטה, זה יישוב של תושבי גוש קטיף לשעבר. אוקיי. אתה היית תושב גוש קטיף? הייתי תושב כפר דרום. וואלה. וגם אצלנו, קפסולות, הכל מסודר, שומרים על סדר והיגיינה. אוקיי. מי אתה, מה אתה, תספר לנו, אנחנו פה בדרך כלל, אתה יודע, מי שבא פעם ראשונה, אז הוא מספר את קורות חייו עד הרגע שהוא יתיישב על הכיסא הזה. אז בוא תגיד לנו מה... אז התואר האחרון שלי זה יושב ראש מפלגת נועם לשעבר. ערב טוב, ג'וש. ג'וש רוצה ללכת. ג'וש זז. לפני כן, כל המהלך של חזון, סרן במילואים, נדב הרבה שנים, למד המון שנים בישיבת ההסדר בסדרות, עוסק בחינוך. מה, ישיבת ההסדר? מה, אתה חרדלי? אני... בוא, אנחנו בקטגוריות פה. אז בסדר, אני חרדלי, יהודי. כן. חרדלי גאה. כן. והנושא של זהות המדינה, הזהות היהודית של המדינה, הצביון היהודי של המדינה, מה שהיה קרוי פעם ציונות, כן. הוא מאוד נוגע לליבי, ואני גאה להיות בחזית הזאת. של יפה, הרב דרור אריה, תודה רבה שהגעת לאולפנינו, ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, קבלו את האחד והיחיד, איש עיתון הארץ, ג'וש בריינר, המכונה יהושע. גם אני חושב נציג אתה הגאה ממפלגת נועם. מה קורה, ג'וש? בסדר גם. היית בבידוד, לא? שרי הרב. מה, איך היה? תקשיב, היה קשה. היה מפחיד. היה קשה מאוד, לא מפחיד בכלל. לא פחדת מהקורונה? תקשיב, יום אחר כך עשיתי בדיקה, יצאתי שלילי, אבל להיות פשוט נעול בתוך... גם בתוך הבית היית נעול? אז הסתדרתי איזושהי דירה בתל אביב, אבל להיות רחוק מהאישה, מהילדים, שהכל נופל עליה, זה היה מאוד מאוד קשה. וואלה, אז לא היית עם המשפחה גם? בכלל, מה זה? אסור. היית בדירה לבד? הייתי בדירת חדר לבד, כן. וואלה. כן, ממש ככה. אני חושב שצריך לנצל את הזמן הזה גם לחשבון נפש וגם לכתיבה מעמיקה ולהגות. אפשר לנצל את הזמן הזה גם לדברים טובים? סיימתי מסכת ברכות בבידוד. זה המסכת הכי קלה, כל אחד יכול... באמת אתה אומר? היית רציני? לא, לא. אבל סיימתי בעבר, מסכת ברכות. אוקיי, טוב, ברכות וישועות. ג'וש בריינר, תודה. אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, אז בואו נתחיל. הזדמנות הזאת חייבים לחקור. אבל מי יחקור? המפכ"ל ששומר על החוקר? הפרקליט ששומר על המפכ"ל? אולי היועץ המשפטי לממשלה? האם ייתכן שהיועץ המשפטי לממשלה לא ידע את כל ההתנהלות הזאת? האם ייתכן שהוא לא אישר את ההתנהלות הזאת? אז אני נותן לכם הערכה זהירה, היועץ המשפטי לא יבדוק את זה. אין מנוס מחקירה עצמאית ובלתי תלויה. אזרחי ישראל רוצים לדעת את האמת, ורק כך אפשר להבטיח את שלטון החוק והדמוקרטיה. אין... לדעתי הוא אמר אין דרך אחרת. טוב, רבותיי, בוקה ומבולקה, גם עמית סגל עם הסיפור שלו פה הדליק את כל העסק.
מה קורה פה, מלחמת קול בקול, הכל מתחדד, הכל מגיע לנקודת רתיחה. מנדלבליט פתאום מדבר על נבצרות לנתניהו, למרות שלפני כמה ימים הוא אמר שהוא לא צריך נבצרות, אבל יכול להיות שזה תג מחיר. מתן. הוא רוצה להוציא אותו, הוא פשוט רוצה להוציא אותו מהמשחק. מנדלבליט, פשוט הוא עושה את זה כל כך מהמקפצה, כל כך בחוסר תחכום, שזה מראה אגב על ההיסטריה, על טירוף המערכות של המערכת החולה, הבזויה שהגענו אליה, וזה, שוב, אני באמת מוטרד ובאמת מפחיד אותי, מה שקורה היום למערכת המשפט במדינת ישראל, ואני חושב שכל מי שהוא נגד נתניהו, צריך רגע להסיר את הראשי רקע ולהיות בעד פתיחת ועדת בדיקה מעמיקה מאוד על חקירות נתניהו, רק כי זה אולי, אולי, אולי יציל טיפה את האמון במערכת, כי אם אנחנו נמשיך בדרך הזאת, ולאזרח הישראלי לא יהיה אמון במערכות, אז אנחנו נראה, כמו שמצפצפים עכשיו על הסגר בקורונה, אנחנו נראה צפצופים ואנרכיה על כל שוטר, על כל פסק דין, על כל דבר. חייבים לעצור, ורק על כן, ועדת אבל יש משהו בזה שנתניהו הוא זה שהפריזנטור של הסיפור הזה. הוא הקורבן. הוא הקורבן. אז שלא ידבר, הוא היה עשר שנים אתה בשלטון. אני מאוד מאוד... ג'וש בריינר מיד. עשר שנים אתה בשלטון. זה לא משנה. כל הזדמנות שלו... כל אדם יש לו זכות למשפט צדק. מה זה משנה אם הוא פתח... אני חושב שנתניהו הוא חלק מהבעיה שככה בג"ץ ספר את אסף שוטה פה. אבל לא צריך להניש אותו על זה. שרק כשזה מגיע אליו... הוא מגיע לו משפט הוגן. רק כשזה מגיע אליו לקישקל שלו הוא רוצה לעשות צדק? הוא ראש ממשלה. זה לא, ככה לא עובדים. ראש ממשלה עשר שנים שלא עשה שום דבר. קודם כל, אני חושב שחשוב שהסיפורים הללו יוצאים החוצה. גם ההתכתבויות של שי ניצן עם ראש מח"ש, גם מה שפרסמנו היום, כל הבלגן שקורה במחלקה לחקירות שוטרים, כל הדברים הללו חשוב שאור השמש, שיצאו לאור השמש. כי מה שקורה, שניסו להסתיר את כל הסיפורים הללו כל השנים, את כל היחסים בין החוקר הבכיר בלהב 433 עם ג'ודי ניר מוזס, ניסו להסתיר את זה שנה וחצי, ואז מה קורה עכשיו? זה מתפרסם. ובצדק באים אנשי נתניהו, ואומרים, אני לא איש נתניהו, אני איש חפץ חיים שאני רוצה, אוהב את המדינה. יש פה דבר אחד שאנחנו מסכים עליו, זה כבר לא דיפ סטייט, הם כבר יצאו מהארון, הם מתקיפים, הם לא מתביישים. מה אתה אומר על אלה שיוצאים מהארון? הם יוצאים, אתה בעד? האנשים האלה שיחזרו לארון, שיחזרו למיקום שלהם, צריכים לדאוג למשפט, ולא לעשות הפיכה. תקשיב, אני כמו שאתם אומרים... האנשים האלה עושים הפיכה בלי בושה, הם כבר לא מתביישים, יצאו מהארון, והם אומרים אנחנו רוצים להפיל ראש ממשלה מכהן. קודם כל, אני שמח שהשבוע נועם בעד יציאה מהארון, אבל באמת אני אומר עכשיו... הוא לא נגד. אני נגד. הוא לא בעד. אתה בעד יציאה מהארון. לא, אני אומר שהאנשים האלה... אתה עכשיו טוב שהם יוצאים מהארון. שמעתי אותך. טוב, חבל, לעשות חוכא ואטלולא מכל דבר, זה לא מקובל עלינו. זה לא, אנחנו לא נוהגים לעשות את זה פה. מי שמדבר, תשמע. אבל אסור לשפוך את התינוק עם המים. המערכת חייבים לבקר את המערכת כל הזמן. כל הזמן. אנחנו לא מעריצים של שי ניצן. מי יבקר אותה? אנחנו לא מעריצים של שי ניצן, רק בגלל שהוא הגיש שלושה כתבי אישום נגד ראש ממשלה. אנחנו לא צריכים לבקר את פרקליט המדינה, אנחנו צריכים לבקר את הפרקליטות. אבל עם כל הכבוד, מה שעשה פה ראש ממשלה אתמול, שביקש סליחה ממשפחת יעקב אבו אלקיען, זה דבר שהיה צריך לעשות מזמן. לא בגלל שבדיוק הגישו נגדו שלושה. אז הוא ביקש אתמול ולא לפני חצי שנה. מה, זה העניין? כל השמאל מתעסק בסליחה של ראש הממשלה. תעצרו בבקשה שנייה, כי יש לנו את מגיני הדמוקרטיה. יש לנו את מגיני... לא רק ג'וש בריינר מגן על הדמוקרטיה. גם ראש הממשלה החליפי בני גנץ מגן על הדמוקרטיה. אני רוצה שתראו בעצמכם, הוא דיבר הערב, בבקשה. הוא לא מדבר. מתקפות חריפות מצד השלטון נגד מערכת אכיפת החוק הן סכנה לדמוקרטיה הישראלית. זו לא ביקורת לגיטימית ואין בה אלא ניסיון לרסק ולפרק. מערכת המשפט ואכיפת החוק לא נולדו ולא יקרסו לטובתו או לרעתו של אדם זה או אחר. כחול לבן מחזיקה במשרד המשפטים כדי למנוע צעדים מסוכנים ומיותרים ובעיקר ממש בעיקר כדי להמשיך ולהגן על בתי המשפט ועל מערכת אכיפת החוק שתשרת את כולנו ותבטיח את חוסנה הדמוקרטי של ישראל. לא הכל פוליטי, לא הכל אישי. נעמוד כולנו כחומה בצורה וניתן גב למערכת המשפט. לא הכל פוליטי, לא הכל אישי. בבקשה, כבוד הרב. אני רואה הרבה פחד בדיבור שזה. כנראה שהוא הולך להיות מוזמן לחקירה.
זה כמו הטייסים שנפלו בשבי ואומרים, אנחנו אוהבים את המדינה שלקחה אותנו בשבי, אנחנו נגן עליה. הוא מדבר בפחד. מי יבקר? אמרת ג'וש, אבל מי יבקר אותם? מי יבקר את הפרקליטות? מי יעשה סדר? מי ינקה אורבות? כולם מפחדים, כי כולם יודעים שברגע שהם שרות הפה, יפתחו עליהם תיק. אל תתלמד את התקווה. נגועים, כולם נגועים. אל תתלמד את התקווה. לא, אבל ג'וש, אתה צודק. צריך לנקות את האורבות. אבל מי ינקה? מי? צריך שתהיה ביקורת על הפרקליטות. צריך לתת למבקרים שיניים. אבל לא הכל זה או ביבי או לא ביבי. נכון, אוקיי? בדיוק. זה הכל. אבל גם השמאל נמצא בפוזיציה. מתן, הראשון שרוצה לקחת את האורבות. ג'וש, אני רוצה להגיד יותרת ג'וש, אני ציפיתי. רבותיי, תודה על הדברים. אני פשוט ציפיתי ממך, שאתה תתייחס למה שאמר שי ניצן כפרקליט המדינה, שהוא דיבר על האינטרס. נכון. אוקיי? הוא מדבר בשם המדינה. כשאדם מדבר על עצמו בתור הוא המדינה, נכון. זה מצב של חולי נפשי. לא, זה לא, אוקיי, לא יכול להיות לא צריך להגזים. תשמע, מעבר למגלומניה, לא זה סכנה. אתה בעד ג'וש, אתה בעד ועדת חקירה או לא? בעד, של הפרקליטות, לבדוק את הפרקליטות ואת בית המשפט העליון. בעד או נגד? ממש לא. אני רוצה להגיד לך למה... ועדת חקירה, על מה? אנחנו היום במצב. ועדת בדיקה, ועדת בדיקה. לא לבדוק, מי יבדוק אותם? אני אגיד שיבדוק. אני אגיד לך משהו, אנחנו נמצאים היום במצב... אוקיי. שקט שנייה, רק שנייה. אנחנו נמצאים היום במצב שהצבא לא מוכן שיבדקו אותו מבחוץ, והקצינים מתריעים שהצבא לא מוכן למלחמה. אנחנו לא מוכנים שיבדקו האם יש מספיק ממדים, ואנחנו לא יודעים מה יקרה. הראשי עיר בוכים. אנחנו לא מוכנים לבדוק את עצמנו, אף אחד לא לוקח אחריות, הכתובת על הקיר, ואני אומר לך שהוא מצב... יפה, היה על זה דיון היום בכנסת, אני רוצה בבקשה שנראה כמה קטעים ממנו, אם אפשר בבקשה קונטרול על דלית. שגר. תמלא את תפקידך. אני ממלא תפקידי. תמלא את תפקידך. אתה לא ממלא תפקידך. אל תטיף לנו מוסר. אתה לא ממלא תפקידך. סלח לי. אתם כל הכבוד. תודה. עכשיו... אתם עושים פה, לוקחים גם את כנסת ישראל למסע הרפתקות מכוער נגד הדמוקרטיה ונגד שלטון החוק. ואמרתי לפני זה, בשימוש מכוער במקרה מוות שלפני כמה שנים. מכוער. שמקשרים שיקרה מוות באומלל לתיקי נתניהו. מכוער! פשוט שימוש מכוער. לקחת קהילה של אוכלוסייה שלמה. אתה בקבינט אפילו התנגדת, כן, לתפוס גופות של מחבלים, כן, בגלל של מנדלבליט אמר לך, אתה שפוט שלו, אתה עובד איתו מהבוקר, מה שהוא אומר לך, הרי אתה עושה. אתה לא מבין את תפקידך כשר המשפטים. דיברת אליו. שנייה, דקה. עכשיו, אתה לא מבין את תפקידך, ועוד מעט אני אעלה, ואני אגיד לך על מה אתה מגן. כן, אתה דרך אגב מגן עליהם רק בשם הפריטטיות שפה, בגלל שרוב חברי הכנסת או חלק גדול מהם לא מקבלים את זה. אבל אתה רואה תפקידך, כולל בתוך המפלגה שלך, שאתה עושה כלב של מנדלבליט. כן, בבקשה, ג'וש. מה אתה רוצה שאני אגיד? אתה... מי יחקור מה קורה? מה אתה רוצה? תראה, אני אגיד לך משהו. לא, אני אגיד לך משהו. תראה, בסוף אנחנו רואים חקירה שבה יש פרשיות שראינו עם ניר חפץ מטורף שאתמול עמית סגל פרסם, ששוטר רצה לחשוף את הסיפור הזה ולא נתנו לו חסינות, כן? שהמערכת לא רצתה לבדוק את זה, זה נתגלה במקרה. ואנחנו בודקים, רואים את כל המיילים של שי ניצן עם אבו אלקיאן, ואנחנו רואים את הסיפור... סליחה, ואנחנו רואים את הסיפור שהיה עם אלוביץ' ואור אלוביץ' וכל הסיפורים האלה. וכל הבעיות שהיו בתוך החקירות. תגיד לי, זה לא מעלה איזה שאלות? יכול להיות שבאמת רדפו פה את ראש הממשלה, שהמערכת התקיילה על ראש הממשלה ורצתה להרשיע אותו בכל מחיר? קודם כל, שאתה מסתכל על כל אחד מהדברים האלו שציינת בנפרד, לכל דבר אפשר לתת איזשהו הסבר, אוקיי? דבר שני, חקירות... ועוד לא הזכרתי את הסיפור המקורי של, איך קוראים לו, רוטנברג וג'ודי ניר מוזס ו-2000 וכל הסיפור הזה, כן? כן, אבל אתה יודע גם המקרה הזה, אתה יודע שרוטנברג לא קיבל החלטות בתיק 2000, מה גם שאם כבר היה לו אינטרס, מה גם שהיה לו אינטרס אם כבר להביא לסגירת התיק? מי יבדוק את זה? מי יבדוק את זה? השאלה המרכזית היא באמת מי מבקר את הפרקליטות. וכאן יש בעיה אמיתית, אבל לא צריך לצעוק את זה רק כשיש ראש ממשלה שיש נגדו 3 כתבי אישום.
צריך לצעוק את זה תמיד. וצריך לבקר, לא נכון. וצריך לבקר את הפרקליטות. וצריך לבקר את הפרקליטות. רגע, שנייה, כבר תענה לו. לא רק שנוח לכם. וצריך לבקר גם את מערכת בתי המשפט לא רק שנוח לכם. וצריך לבקר את המשטרה לא רק שנוח לכם. תודה, שים נקודה. תודה, בבקשה, הרב דרור אבי. שאלת מה מצפים לך לומר? איש הארץ. ללא פחד, הייתה פה הכותרת בעולם הזה, ללא פחד וללא מורא. הגיע הזמן שללא פחד וללא מורא, גם תתקפו את בית המשפט. כי איפה שאין ביקורת, אין אמת. תגיד, אתה קראת עיתון הארץ לאחרונה? לשפוט, זה לא עניין של לקרוא. אנחנו לא שומעים כותרות מכם. בנושאים הזה, תגיד לי, מה כתבתם? היום, אופרה, בבקשה. איפה את? לא רואים אותך, לא שומעים אותך. תרימי טלפון, תתקשרי, תגידי משהו, בבקשה. אפילו בבית שלי הילדים צועקים יותר חלש. באמת, חבר'ה. קודם כל, עיתון הארץ, לג'וש, יש היום חשיפה מאוד מאוד מעניינת. אז דברי עליה, בבקשה. אז יפה, אז אני חושבת שזו חשיפה מאוד מאוד חשובה על כל הדברים שקורים במח"ש, אבל אם אתם מדברים על מתי זה קרה, ושלא רק צריך לעשות זה עם נתניהו, וזה מה שאמרתי לפני רגע, שנתניהו בעיניי הוא לא אמור להיות הפרזנטור של הדבר הזה. יש אנשים שמנסים לעבוד על זה כבר כמה וכמה שנים, אבל הם מעולם לא קיבלו את שיתוף הפעולה של השמאל. ג'וש, מה פרסמת היום בארץ? היום פרסמנו בארץ בעצם אמירות חד משמעיות תצהירים של בכירים במח"ש שיוצאים נגד המערכת. הם מספרים שם איך מח"ש כמעט מושתקת, שאין כמעט בכלל חקירות נגד בכירים, ובנוגע לסיפור אבו אלקיען והחקירה נגד רוני ריטמן, מי שזוכר, מפקד עליו 433, שסגרו נגדו תיק בגין עבירות מין, אומרים שם שני הבכירים הללו, ורומז שם, רומז איזה בכיר נוסף, שאלשיך קיבל גיבוי מוחלט מי שי ניצן וממנדלבליט בשל התקיימותן של חקירות נתניהו באותה תקופה. אוקיי? אז תגיד לי, אז אתה מפרסם היום את הדבר הזה. אדוני, אתה קראת את זה? בבקשה. לא, לא, לא. לא, לא, אני שואל, אבל מה המסקנה הסופית? אני לא בא לקבל מחיאות כפיים. אני לא בא. לא מחיאות כפיים. לא מחיאות כפיים לג'וש. אוהבים אותך, ג'וש. אנחנו לא פה בשביל מחיאות כפיים. אנחנו פה בשביל לבקר את הממשלה, את ראש הממשלה, את מערכות השלטון וגופי אכיפת החוק. אבל מה אתה מסיק מהפרסום שלך? מה אתה מסיק מהפרסום שלך? שמה? לגבי חקירות נתניהו. שהגופים הללו צריכים בקרה. לא יכול להיות שיביאו את המאהבת של ניר חפת כדי להוציא ממנו דברים. הדבר הזה חייב להיות מבוקר. לא יכול להיות שיעבדו על אור אלוביץ, שיגידו לו בוא תחליף עורך דין. דברים האלה לא יכולים לקרות. עכשיו, האם בגלל זה לא נגיש עכשיו, לא נחקור את ראש הממשלה, שיש נגדו חשדות כל כך כבדים? ברור שלא, ברור שלא. אם לא כתבת את זה, רגע, לא, סליחה, הרב דרור, סליחה. כל אזרח במדינת ישראל רוצה שראש הממשלה שלו ינקי כפיים, וכל נבחר ציבור שלו ינקי כפיים. לבוא ולומר אחרת, זה פשוט פופוליזם, והוא לא רציני. כל אחד, עכשיו. אבל, את המערכת הזה צריך לבדוק, וזה שראש הממשלה נתניהו, במשמרתו, בגץ הפך להיות כזה מפלצת, זה לא אומר שלא צריך לגבות אותו כרגע. הוא נבחר לציבור המרכזי של מדינת ישראל. טוב, אני רק רוצה לסיום הסאגה הזאת, כן, שכמובן לא תיגמר הערב. כנרת בראש הגישה היום עתירה נגד מנדלבליט על אותם תמלילים באותה קלטת מסווגת שלכאורה יש שם השמדת ראיות. השמדת ראיות, או העלמת ראיות, או כל מיני דברים. אסור לנו להגיד את זה, גם מחקו את זה היום מהאתר של ערוץ 20 ומ-0404, והיא כותבת את הדברים בעתירה. לא משנה. בכל מקרה, בואו תראו את כנרת בראש, מה היא אומרת. בבקשה. תוציאו פוליטיקה הצידה. תכניסו את החיים שלכם ואת הדמוקרטיה לבפנים. מנדלבליט שומר על הקלטות שלו שמוכיחות שהוא היה שותף לעבירה חמורה של פשע. לשיקולכם. כן, בבקשה. אני אומר, דין הפרקליטות כדין נתניהו. זה מה שצריך לעשות, וכל הכבוד לה שהיא אומרת. צריך משפט אחד. אין פה כמה סמכויות, אין פה מדינות, כמה מדינות. מה שאתם עושים עם נתניהו, תעשו. אוקיי, עוד מישהו רוצה להגיד על זה? בנוגע לניגוד העניינים, בנוגע לכל דבר אחר. יש דין אחד לנתניהו ודין אחד לכל... אוקיי, אני רק רוצה להגיד משהו אחד. לחשוף הכל. הכל. טוב, אגב, אנחנו נחשפים למיילים פנימיים, אני לא רוצה להעלות בדעתי מה לא עובר במיילים, מה עובר בארבע עיניים. בעל פה ובארבע עיניים. ודי לחכימה. ודי לחכימה ברמיזה. אני רק מחזירה אותנו לעוד פעם שנת 2005, והמכות שחטפו בגוש קטיף, ואחר כך לאמונה, המכות שהחטיפו שם, והטיוח המטורף של מח"ש, ואף אחד לא עזר שם אז לאנשי הימין.
אנשי השמאל יכולים, ג'וש, אתה אדם ישר, אבל באמת השמאל לא משתף פעולה עם כל הנושא הזה, וזה... רבותיי, נדון גם בעניין הקורונה בעניין הזה. רבותיי, הפסקת פרסומות וחוזרים מיד. ביי, צ'או, להתראות, אוהב. אוקיי, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה העניינים? תודה שחזרתם אלינו, בואו נמשיך בבקשה. מה העניינים? קורונה, איזה כיף, איזה כיף בחיפה, בברים, על הברים, הערבים עושים חפלות, ברסלבים באומן, שמאלנים בבלפור, חרדים בחגיגות חתונות, על הבא בעלה, כולם, השירים עושים חפלות, מסיבות. חבר'ה, זה ייגמר בבכי, בבכי זה ייגמר, אתם משוגעים, אתם משוגעים, כבר 3,000 חולים ביום, מה יהיה? אתם לא מבינים שהולכים פה לסגר? מגיע לנו סגר, זה מה שמגיע לנו. בגלל ההתנהגות של העם הזה, שהוא עם נוקשה, איך אומרים? קשה עורף. קשה עורף. כן, הרב. פעם זה היה אחד בשביל כולם. היום זה כולם בשביל אחד. כל אחד דואג לאינטרסים שלו. צריך להגיע לאומן, אז כל המדינה צריכה לשנות את סדר היום שלה עם אומן. צריך להגיע לבלפור, כל המדינה משותקת. צריך לעשות מסיבה, חבר'ה... זה חושף, זה חושף את הדברים. זה חושף על השמאל, זה חושף, חושף על הברסלברים, זה חושף על הערבים, על החוסר משילות שם, זה חושף, חושף על החרדים, זה חושף על העשירים, זה חושף. האמת נחשפת. אני חושבת שמה שהרב דרור אומר זה משהו מאוד עמוק. ומה שאני אמרתי לא עמוק. מאוד, זה שלך עוד יותר עמוק. נחיות כפיים, אילה. אני חושבת ש... למה שאתה הרב דרור? הרב דרור. הרב, הרב הגאון? אז אני גם רוצה שיקראו לי. הכתב. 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 הכתב ג'וש. האמת היא שאני עורך דין, אז אני מבקש... עורך דין, עורך הדין ג'וש בריידר. אני חושבת שיש כאן משהו באמת שהוא מאוד עמוק. אנחנו התרגלנו בשנים האחרונות לשיח זכויות. מה מגיע לי? לא מה אני יכול לתת למדינה, כשבאים הבן שלי ככה היה שמיניסט, הגיע קצין מהצבא, ומה הוא מסביר להם? לא, איך תוכלו לתרום לצהל? מה צהל יכול לתת לכם? ואז מגיע כזה משבר, וכל אחד אומר, מה מגיע לי? בכל הסיפור הזה, גם אני רוצה נתח של הוגה. אז אני חושבת שבאמת, ראשי המדינה מראים פה פדיחות, עושים פה פדיחות על ימין ועל שמאל, ודיברנו על זה הרבה פעמים פה. אבל בלי אחריות אישית של האנשים, ולהגיד, כן, הם מתנהגים זוועה, וזה לא אומר שאני לא אקח אחריות, כי באמת... אני דווקא חושב שהסבר דווקא טיפה יותר רדוד מזה, והכל מתחיל בהפגנות בבלפור. היות ונבחרי הציבור, אגב, לא היו מספיק חזקים לבוא ולומר, רבותיי... לא נתנו דוגמה אישית. הפגנות, אגב, מותר לעשות. אבל על פי החוק, יש חוקים לזה. וכשלא דיברו איתם על מסכות, ושלא דיברו איתם על קרבה, וזה מה שהם עשו כל מיני, התרומו שם אחד על השני עם המים וכאלה. תגיד. איפה הייתי? בבריטניה אנשים, היום אסור תגיד, יותר אנשים... מ5-6 אנשים להתקהל. כן, אתה, גם מגיע... אני שוטרים שם... הייתי בהפגנה שאתה ארגנת בתקופת הקורונה. ואנשים שמרו על ההנחיות. בבלפור לא שמרו על ההנחיות. תקשיב. ואז אנשים, לא, אנשים לא, רגילים, לא, לא אנשים רגילים באים ואומרים, אם להם מותר, אז למה לי אסור? יפה, האשמתם את כולם. את לא את כולם, לא את כולם. את השמאל, את הזה... כאילו, בחי את רבק, 5-4 חודשים, מה עשתה הממשלה כל התקופה הזו? תראו איך מערכת הבריאות נראית על הפנים, לא מוכנה. אין כאן קבלת החלטות. זה נכון, ג'וש, זה נכון. אין כאן מוביל, אין כאן מנהל. גמזו כולם תוקפים אותו עד שהם מינו את גמזו. אדוני, איפה ראש הממשלה, אותו אדם שהתהדר כל כך, ובצדק התהדר, שהצליח למגר את הגל הראשון של הקורונה. עד כמה, עד מתי אתם תאשימו את המפגינים בבלפור, לא, ולא תגידו, זה... יש כאן מנהל, יש כאן ראש ממשלה. אני רוצה להראות לכם קטע מדהים. אני רוצה להראות לכם קטע מדהים. בבני ברק מישהו יוצא לרחוב, פוגש שוטרת, ועכשיו תראו מה הוא אומר לה כדי שתעזוב אותו במנוחה, תסתכלו. כן, בבקשה. שלום. שלום, לאן אתה? להפגנה. להפגנה? איפה? בבלפור. טוב. אפשר לצאת להפגנה? להפגנה? אני הולך להפגנה, אפשר לצאת להפגנה בבלפור? יש עכשיו הפגנה בבלפור? כן. כן. אתה תושב בני ברק? כן. מותר לצאת להפגנה. בוא, תעמוד פה בצד שנייה, אני אבדוק. תודה, כן. בבקשה.
rest my case. הנה, זה, ההפגנות בבלפור הם סמל למקום שבו פורקים עול. עכשיו אני אגיד לך, הרי מה זה פורקים עול? אחרי שלא הלכת. רגע, תן לו משפט. זה מדהים. זה מדהים. זה סמל לפריקת עול וכולם מחכים אותם. ג'וש, אני... מה שאתה אמרת, אגב, מה שאתה אמרת לגבי נבחרי הציבור וראש הממשלה, פה אתה צודק, אבל גם צריך לומר את הדברים כמו שהם. רוני גמזו, שאני אוהב אותו ומנסה לתת את כל הקרדיט, בסוף גם תוכנית הרמזור, היא לא עובדת. עזוב, הוא בא בטוב. בוא לא יעזור לבוא בטוב. היה את, איך קראו לו, ברסי, היה את ברסי. ברסי לא עניין אותו אף אחד, היה קשוח, נכון, לא נכון. רואה, ימותו פה אנשים, תיכנסו לסגר, אנשים נכון. נבלו, נכנסו. מישהו? בא גם זו. זה נאמר. נחמד, כאילו, תבינו, אי אפשר, בולל הלב אינו. שלכם, אינו. זה לא יעזור. אינו. תודה, ג'וש. לא, אחרי שלא הצלחתם להוכיח שיש הדבקות בבלפור. מה אתה אומר? פניתם למשרד הבריאות. זה... אמרתם, ואז הפצתם פייק ניוז, 150 שוטרים נדבקו. לא הייתה אפילו הדבקה אחת. עכשיו, להגיד לך שאנשים לא נדבקים בבלפור, לא, לא יכול להגיד דבר כזה, אבל המדינה יכולה להתקיים בלי חתונות. היא לא יכולה להתקיים, היא לא יכולה להתקיים בדמוקרטיה, ובלי תפילות, וגם בלי תפילות. אם יש הפגנות, גם צריך להיות תפילות. צריך לכבד את ההנחיות בבלפור. ואני אומר כאן, אדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו, אני מסתכל עליך ואומר לך, במציאות הקיימת בעלי העסקים לא יסגרו את העסקים שלהם. איבדנו אמון בכם, בלגיטימיות של ההחלטות שלכם, בהתנהלות שלכם כלפינו. הזלזול הזה ימית אסון על כלכלת ישראל. המגזר העסקי לא ישתף פעולה עם הממשלה. האווירה בשטח שהעסקים לא יסגרו את שעריהם בלי פיצוי מראש. טוב, הולכים לקראת סגר כנראה. אני הבנתי שרוצים שהמשק ימשיך לעבוד, כלומר הכל ייסגר, אבל ייתנו לאנשים לעבוד, אני לא יודע בדיוק איך זה יקרה, איך זה יעבוד כל הדבר הזה, ברור שתהיה ירידה. אבל לשם זה הולך, רבותיי, לשם אנחנו הולכים. ועכשיו העצמאים מצטרפים לבלפור. אני פגשתי אותו, את רוי, הוא התראיין פה מקודם במהדורה, הוא אמר לי זה לא פוליטי, אמרתי לו מי שבא לבלפור זה פוליטי, אז הוא אמר לי גם הברסלברים הגיעו לבלפור, אמרתי לו גם את זה לא אהבתי, יצאתי גם נגד הברסלברים, כי בלפור זה פוליטי. ככה אני רואה את זה, ואני לא אוהב שהעצמאים הולכים לבלפור. תראה, בסוף, המפגינים בבלפור, מה שהם עושים זה משרתים את נתניהו ושומרים עליו בשלטון. זה מה שהם עושים בסופו של יום. אבל מה שקורה פה עם התופעה הזאת, כך התחלתי גם את התוכנית, בדאגה הזאת של חוסר תפקוד ואנרכיה. זה שאזרחים מרשים לעצמם, מעל גלי האתר, כל אחד נהיה פה איזה איש חשוב, צועקים, אנחנו לא נכבד את הוראות הממשלה, לא נכבד את החוק, לא נכבד... זה דבר מאוד מאוד מסוכן. השמאל הצליח עוד פעם מחליט. לעצב את דעת הקהל, זה הצלחה. עורך הדין ג'וש, יש לכם הצלחה. בלפור הצליחו אבל. לייצר אנרכיה. מה? הם הצליחו לגרום לאנשים... לשבור את כל המוסכמויות, תקשיב, וזה ציון לשבח לשמאל. לא, זו טענה, זו טענה, ג'וש. עורך הדין בריינר. אף אחד לא העז לצאת בלי מסכות, אף אחד לא העז לצאת להפגנות ולהתחבק ולהיות צוחים. עד שהם שברו את הכלים? עד שהם שברו את הכלים, הילד הרע שבר את הכלים. אגב, אילה על רועי פרסמה הערב בחדשות 13 שאין מקום כבר בבתי חולים, יש מקומות ספורים בבתי חולים. בבקשה, אז אני צייצתי שיפנו אותם לנוקדים, לבית של ליברמן. תמשיכו לתקוף את ההפגנות, שבוע אחרי שבוע זה רק מתעצם, שבוע אחרי שבוע יש שם יותר אנשים. אגב, זה נכון. ממש לא, היו פחות אנשים בהפגנה האחרונה. תמשיכו לתקוף. זה פייק ניוז. אחרי שלא הצלחתם לתקוף... חופש הביטוי עדיף על החופש היום. אחרי שלא הצלחתם לתקוף את זה עובדתית עם נתונים, שמשרד הבריאות בעצמו אמר שאין נתוני הדבקה. אז הלכתם על המראית עין. הלכתם על המראית עין, זה מה שחשוב לכם. הגברת לקס, בבקשה. רגע, אז אני שוב חוזר על זה. הדמוקרטיה לא יכולה לחיות בלי חופש ביטוי, היא כן יכולה לחיות בלי חתונות ובלי... הדמוקרטיה יכולה לחיות עם הפגנה מוגבלת שבה נשמרים הכללים. זה דבר ראשון. דבר שני, על כל הסיפור הזה של בלפור, המדינה לא יודעת, למעלה מ-50% מהנדבקים, היא לא יודעת איפה הם נדבקו. חצי שנה היא לא יודעת? היא לא יודעת. חצי שנה לא יכולה לבדוק אם יש נדבקים בבלפור או לא? לא, מקורות... זה המערכת של... חצי מהנדבקים, סליחה. קודם כל, חצי מהנדבקים, אף אחד לא יודע מאיפה הם נדבקו. הם לא יודעים. 44%. אז כבר 44% בבלפור. מה, יש שם כנראה כמות מטורפת של מדינה? לא, מה נראה לך הגיוני שלא נדבקים בבלפור? מה אתה חושב? אני אגיד לך למה אני חושב, אני לא יכול להגיד שלא נדבקים שם בכלל. אני אגיד לך למה אני חושב, למה אני חושב שיש שם מדבקה מועטה ובאמת אי אפשר לקלוט. קודם כל, כי יש שם אכיפה כל כך תקדקנית של המשטרה, שאנשים באים עם מסכות. מי צייץ?
מי צייץ? מוסי רז צייץ מתוך סולידריות עם תושבי הערים המוחלשות הנתונים תחת עוצר לילה. בכוונתי להימנע מלצאת מביתי בלילות הקרובים, אלא אם ייווצר צורך דחוף. אני רק רוצה לחזור לנקודה מהאייטם הקודם. לא אכפת לך ממוסי. לא אכפת לך ממוסי. מה? הוא עוד בן אדם, לפעמים יש לו ציוצים טובים יותר. טובים פחות. זה ציוץ מצוין. סוף סוף בן אדם שאומר, אני בשביל כולם. אני מזדהה עם האחר. אז יפה שנועם אומר... איפה ההזדהות עם האחר? איפה ההזדהות של האחר? איפה הרגישות לאחר? איפה הרפורמים שלך? איפה ההומואים? תתבדק גם איתם, הם גם האחר. אנחנו מזדהים איתם, בגלל זה אנחנו נאבקים למענם. תשמע, הנקודה השנייה, למה אין הדבקות בבלפור? אני באמת חושב שבגלל שאנשים... למה אין הרבה? בגלל שאנשים... תן לו לסיים כבר את הנקודה ונגמור עם זה, לא? האנשים שבאים להפגנות, הם בדרך כלל מערים ירוקות מתל אביב, שעיר ירוקה, ממקומות מבוססים יותר. אשכנזים יותר. יכול להיות. יכול להיות, אבל אני חושב שגם זו סיבה שצריך להגיד אותה. אין דבר כזה. לא, אין דבר כזה. אי אפשר להתפלל בבית כנסת, לא בבית כנסת, בשטח, בחוץ. אנשים שוברים את הראש, איך הם עושים תפילות של ראש השנה? ראיתי שאנשים מדברים על תעודת ראש השנה. רבותיי, מישהו רוצה בכל זאת להתייחס לציוץ של מוסי רז? כן, שלפעמים כשאני רואה את הציוצים שלו, אני בודקת אם זה פייק או באמת. זה מוסי או זה... או הפייק שלו. יפה. טוב, בסדר, יאללה, בואו נצא לעוד הפסקת פרסומות. חוזרים אחר כך, כרגיל. אוקיי, יצחק כותב לי בחיית, כשאתם חוזרים מפרסומות, אל תגיד תודה שחזרתם אלינו, לא הלכנו לשום מקום, זה אתם שחוזרים אלינו, אוהב דקל. אוקיי, אוקיי. אה, אני לך בדקל, וואי, וואי. אבל אני רגיל, תודה, תודה. זה מפתיע שאין איזה ציוץ נגדי, זה תמיד... אין ציוצים נגדי, לא שתורם. ראיתי איזה משהו נגדך כבר, יש איזה משהו. טוב, חברים, לא נשאר לנו הרבה זמן, אנחנו עד 10, כפי שאולי לא שמתם לב, בואו נמשיך. יש שם סמך מנפי, סימן את הפלוגה הזאת כפלוגה של שמאלנים, פלוגה של אוהבי ערבים. שפשוט עשה הכל כדי לעשות להם את המוות במשך 5 חודשים האחרונים. אוקיי, היום ראיינתי אבא של חייל בנחל, שטוען, שנעצר יחד עם עוד 2 מחבריו בחשד של פגיעה בביטחון המדינה, על זה שהם לא עצרו שבחים שנכנסו לתוך מדינת ישראל ליד ברטה, שקד, צפון השומרון, שם, אוקיי, ארץ ישראל, ירח כוכבים. אבל הוא טוען שהסיפור הוא מלחמה בין הסגל הימני ביביסטי, נגיד, ככה הוא טען, ואני לא בדיוק במילים האלה, אבל בגדול, שמעתם את הדברים, לבין הלוחמים, החיילים שהם שמאלנים, נוער עובד וכל מיני דברים כאלה. סיפור מדהים בעיניי שמכניס את כל מלחמות ישראל הראשונה וישראל השנייה לתוך צה"ל. ומה דעתכם בעניין הזה, רבותיי? תחשוב. והטענה שלו היא שהם נעצרו בגלל המתח הזה, כלומר, שהעלילו עליהם איזושהי עלילה כזאת. עכשיו תחשוב על מה שאמרת. אתה היית מ"פ, נכון? לא, הייתי מפקד צוות. מפקד צוות, אוקיי. תחשוב על מה שאתה אמרת. על חיילים, ותמיד אנחנו יודעים שבצבא אנחנו שמים את הדעות הפוליטיות בצד ונלחמים ביחד. ותחשוב על זה שאתה מציג את האייטם הזה בתור ויכוח פוליטי, האם נעצרו פה חיילים על זה שהם העלימו עין כששבחים, כלומר מחבלים פוטנציאליים, נכנסו לארץ ישראל, יכול להיות להרוג, זה לא כל לארץ כך ישראל, מטורף. לארץ ישראל זה גם בצד ישראל. השני של הגדר. זה פשוט מטורף, זה כל כך מפחיד, ואני אומר לך, זה אותו חוסר תפקוד שאיתו... זה המועקה שאני סוחב על עצמי. מאוד מאוד מפחיד. אגב, אם הם עשו את זה, אני מקווה שהם ישבטו, וגם על בגידה. באמת. לא, לא. למה לא על עשיית דין בנאצים? לא, שאלתי את זה. לא, לא הגזמת. כי אם אתה מעלים עין, אם אתה מעלים עין... אני רק מזכיר שהעונש בחוק השיפוט הצבאי על בגידה הוא גם מוות. אז זה גם יכול להיות. לא, אתה מגזים, נו. כי אם אתה מעלים עין, ובגללך יהיה... קודם כל הם מכחישים את זה. קודם כל הם מכחישים והם אומרים שהם לא... שאי אפשר היה לעצור אותם, שכל הגדר פרוצה. נכון. וכל הגדר הפרדה הזאת, הכל קרס. אני חושבת שזה חדשה מאוד מעניינת, כי כל המפעל של הרב אלי סדן, שהקים את המכינות וזה, זה היה קצת להכניס דתיים, ושלא יהיה איזה דתי יחיד באיזשהו מקום, ושיחטוף ושיתעלמו ממנו, ושהוא יצטרך לאכול טרף, וכל מיני כאלה. וזה מאוד מעניין שעכשיו הסיפור ההפוך מגיע. שיש אנשים, אני לא יודעת אם הם דתיים, אבל שיש סגל שהוא ימני. ווואלה, אני באמת לא בעד... וזה קשור לסמך. אני באמת לא בעד אפליה על רקע דעות. באמת בצהל צריך לשים הכל בצד. אבל וואלה, פתאום סיפור הפוך. זה מעניין? כאיש מילואים, אסור להכניס את זה לצבא. זה פשוט מפרק את הצבא מבפנים. אנחנו רצים ביחד לקרב,
אין שמאלני ימני, יש יהודי. יהודים אנחנו... כן, אבל כל שרשרת הפיקוד... גם אם יש אפילו מחשבה כזאת, לדעתי אסור להוציא אותה, כי זה לחלל את צה"ל. גם בעיניי, סיפור חמור מאוד באספקטים הזה. סיפור מאוד חמור, רק שיש אנשים שסובלים... אין מקום לדעות פוליטיות בצבא, יש מפקד, מה שהמפקד אומר, זה מה שאתה אומר. כן, אוקיי, טוב. אבל... אם צריך להעמיד לדין אנשים שמכניסים שבא, מעלימים מים, מהכנסת שבא חיים, אני צריך להעמיד לדין את ראש הממשלה, את אלוף פיקוד המרכז לדורותיהם. כי הגדר פתוחה באופן מכוון על מנת שיכנסו שבח למדינת ישראל, זה שיכניסו פרנסה לרשות הפלסטינית. לא הייתה עדיין. יש בישראל 80,000 שבחים, אתה חושב שהממשלה לא יודעת? הקונספט קרס אבל. הקונספט קרס. איזה קרס? למה קרס? הקונספט של גדר ההפרדה קרס. למה? כי אתה אומר, נכנסים עשרות אלפי שבחים. זה בעלמת עין מהצבא. נו, יפה. בואו נמשיך הלאה, בבקשה. העוול שנגרם בחוק נכסי נפקדים הוא לא עוול מקרי, אלא חלק ממדיניות כוללת וברורה שמטרתה לנשל את הציבור הערבי מנכסיו, להפקיע את אדמותיו ולהתייחס אליו כפולש. אוקיי, נפלה הצעת החוק לתיקון חוק נכסי נפקדים. החוק מאפשר למדינה להחזיק בקרקעות של ערבים שעזבו את אדמותיהם ב-48. זה עלה בזמנו על ידי עזמי בשארה, עכשיו היא ביזבק. בעצם שבתים, קרקעות, נכסים של נפקדים מ-48 ישובו לכאורה לבעליהם. מישהו בעד, מישהו נגד? ג'וש, איפה אתה פה בעניין הזה? אין לי עמדה. אין לך עמדה? אין לי עמדה. זאת האיש שהיללה את סמיר קונטר בהרוצח הילדה. אין לי עמדה. אתה רציני? אוקיי, אז אני אקח את זה. לא, אני חשבתי שהוא צוחק. באמת אין לך עמדה? לא, מה, אני לא צריך להתייחס לכל מה שאומר איזה חברת כנסת מהספסלים האחוריים. זה חשוב משני טעמים. קודם כל, שבגלל שהיא נמצאת בכנסת בגלל בג"ץ. על פי, אפילו, נגד החוק. היא לא נמצאת בגלל בג"ץ. נגד החוק שם. גם אתה פה בגלל בג"ץ, זה באותה מידה. אני לא הקמתי מפלגה אנטי-ישראלית ואנטי-דמוקרטית ואנטי-ציונית. היא... זה מה שהיא עושה בחיים שלה. היא בכנסת כי הציבור שלה בחר בה. לא, יש חוק. אוקיי, יש חוק. עכשיו, אני אגיד לך יותר מזה. מה שהיא אומרת זה חשוב, כן? כי זה גם מראה שהיא רוצה את מדינת ישראל כולה. המנהיגים של הערבים, הם מתנגדים לקיומה של מדינת ישראל. אז היא רוצה, אני חושב שמה שחשוב פה זה התזכורת. היא עושה לנו פה שירות לא רע בעיניי. תזכורת, תבינו עם מי יש לנו עסק. עם בג"ץ. זה עם אנשים שרוצים להחריב את מדינת ישראל כמדינה יהודית. אני חושבת שברגע שמנהיגי הציבור הערבי, בזה הם מתעסקים. אני מאוד הערכתי את ראשי הרשויות הערביות שאמרו, יאללה, תביאו לנו סגר, אנחנו רוצים להילחם בקורונה. ויש למגזר הערבי כל כך הרבה צרות, והם מתעסקים בנכסי נפקדים. זה משהו שנותן המון, נותן כיוון לנוער, נותן כיוון לציבור הערבי. וזה דבר איום ונורא. אני חייב להגיד, רגע, סליחה, אני רואה פה ב... אני לא יודע מי הכין לנו את הדפים, אבל כתוב שהצעת החוק הוגשה בעבר על ידי המחבל, אז מפשרה. עכשיו, מדברים פה גבוהה גבוהה על זכות החפות וכו' וכו', אבל ישר הכריזו עליו כמחבל, למרות שהאיש אפילו לא הגיע ל... הוא לא הכחיש. לא נשפט אפילו. הוא לא הכחיש. אבל זה הפריע. זה תרבות שהתוקף הופך להיות קורבן, והחלש הוא הצודק. תמיד הוא הצודק, ואנחנו נותנים לו במה. אוקיי, בוא נמשיך. הכניעה של מנדלבליט ודינה זילבר לשדולת הנשים וכל הארגונים המטורללים האלה, והניסיון שלהם לכפות תפיסה פונדמנטליסטית פרוגרסיבית ולמנוע מהציבור הדתי את זכותו לחיות על פי אורחות חייו וליהנות בצורה שוויונית ממשאבי המדינה היא בלתי נסבלת, היא מנוגדת לחוק מפורש של הכנסת. הציבור הדתי חייב לצאת כאן למאבק על זכותו לשמור על חייו ואמונתו ולהיות חלק מהמדינה הזאת ולא לתת לכפייה חילונית להשתלט עליו. טוב, רשות הטבע והגנים רצתה לעשות פיילוט של הפרדה בין גברים לנשים בעין פשחה. איך קוראים לזה בעברית? עינות צוקים. עינות צוקים. למגזר הדתי שיוכל גם כן ליהנות מהבריכות שם. בריכה אחת מתוך שתיים. בא זילברדינה, אין, בא ארגוני הנשים. נגמר הסיפור, כן, הרב דרור. תראה, אני הגשתי בקיץ, אני נופש בחורשת טל. ביקשנו, כתבנו מכתב לדינה זילבר, שעה. תנו שעה לגברים, שעה לנשים. גם בעינות צוקים, הם לא סגרו את האתר לציבור הרחב. יש בריכה אחת שמאפשרים בה כמה שעות של שחייה לבנים, כמה שעות של שחייה לבנות, ושתי הבריכות, שחייה מעורבת. דינה זילבר, כשהיא קיבלה בקיץ האחרון
עתירה שהחרדים עושים הופעות נפרדות, היא באותו יום עצרה את זה כי פוגעים בזכויות אדם. אבל כשפוגעים בזכויות של אנשים שומרי מצוות, פתאום תהליך ארוך, אני עדיין לא קיבלתי ממנה תשובה, והנה, היום משרד המשפטים עושה בנו עוד פעם שפטים ועוצר את זה. תרלול שאין כדוגמתו. כשאני שמעתי שסוגרים משאב טבע ציבורי... לא סוגרים. לא סוגרים, משאב טבע ציבורי. משאב טבע ציבורי, אני חשבתי שהתרללת הגיעה גם לרשות שמורות הטבע. מזל שסגרו את זה, אחרת קודם כל ברור שגם... למה תרללת? סליחה, למה תרללת? סליחה, רגע. סליחה, שחייה בהפרדה זה תרללת? שחייה בהפרדה זה תרללת? אם זה היה ערבים זה לא היה תרללת. שהשחייה בהפרדה היא במקום פרטי, אין לי זה כמובן. אני שואל אותך אם שחייה בהפרדה זה תרללת. אדוני, משאב טבע ציבורי, לא יהיה בו הפרדה. מה אתה אומר? מה זה משאב ציבורי? יש ציבור ענק, לא ציבור. אדוני, אתה לא תסגור לנשים שמורות טבע. לא סוגר, יהיה לנשים ויהיה לגברים. זה סגור. אבל למה לא לכבד רצון של אנשים אחרים? אישה צריכה לדעת שהיא יכולה לבוא מתי שהיא רוצה. נכון. לכל שמורת טבע. זה הדת, זה הדת. סליחה, אני רואה שהנושא מסעיר אתכם, הגברת לקס, בבקשה. אני התחלת להגיד, אישה צריכה לדעת שהיא יכולה ללכת להתרחץ. מתי שהיא רוצה, איפה שהיא רוצה. אז אני אישה, ואני רוצה להתרחץ מתי שאני רוצה. כן. ויש משאבי טבע שסגורים לנשים וגברים. שמעת על חופים נפרדים? שנייה. שמעת על חופים נפרדים? חופים, יש בהמוניהם. חופים יש בהמוניהם. אם אתה מסתכל על הקורונה, היית צריך לראות איזה קטן החוף הנפרד ואיזה מפוצץ הוא. יש פחות מדי חופים נפרדים. ולציבור הדתי, אני מצטערת, זאת מדינה יהודית ודמוקרטית. זאת הדת של המדינה שלך, ואתה צריך לאפשר גם לאנשים דתיים לרחוץ בקטנה, מצומצם, אף אחד לא משתלט לך על כל הימים ועל כל השעות. אני רק רוצה להגיד מילה אחת. כן. יש מושג שנקרא עריצות הרוב. אוקיי? כפייה חילונית, אתה גם יכול לקרוא לזה. מה שיש פה זו כפייה חילונית. זו כפייה דתית. אני אומר לך את זה בתור חילוני. זו כפייה דתית. כי ברגע שאתה מונע מאוכלוסייה כל כך... סליחה, אם אני מדבר כרגע. הם לא ביקשו, אגב, הם לא ביקשו, שוב, חילוני, כמוך. זה שהם הרי הם לא ביקשו עכשיו לשליטה מלאה במקורות הטבע. אם אתה מסורתי, תכבד מסורת. אני מסורתי. אז תכבד מסורת. אתה לא מסורתי. אני מסורתי. אז מה, אתה מכבד את המסורת. ואני אומר לך, אתה פרוגרסיבי. כשאתה סוגר שמורות טבע ועושה שעות לגברים ולנשים, אדוני, מה קרה? זאת אפליה. אתה רודף את הקהילה הזאת. זה אנטי-יהדות. אתה רודף את הקהילה הזאת. יש רדיפה נגד החילונים. ממש לא. זה עריצות הרוב. כפייה דתית, אדוני. מצב, אני חולק עליך, זה לא עריצות הרוב, זה עריצות המיעוט. נכון. כי רוב הציבור... תודה שאתה מתקן אותי. הוא רוצה את זה. רוב הציבור מכבה. אבל יש קצת משפטנים ושמאלנים. רבותיי, אנחנו נצא להפסקת פרסומות ברשותכם. בבקשה, הפסקה האחרונה הערב. שלום, ביי. פטריוטים מ-9 עד 10, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו ממשיכים. תעלומה. חזר. טוב, אנחנו הולכים לדבר על טראמפ שמועמד לפרס נובל לשלום. שמעתם את זה? אני בעד. לאובמה הם נתנו אחרי שנה בתפקיד על כלום, אבל טראמפ עכשיו הם שוקלים. האמת היא, אתה טועה. ועל זה הם לא ידברו. אתה טועה, הוא היה אפילו פחות מזה, כי סגירת ההרשמה הייתה רק אחרי שבועיים כשהוא היה בתפקיד. מי, על אובמה? אובמה. הוא קיבל אפילו על פחות מזה. מעולה. טוב, מי בעד שירים את ידו? אני. יפה, כן. כי הוא ניסה לעשות עם צפון קוריאה, כי הוא עשה בין סרביה לקוסובו, לא יאומן, העביר את השגרירות לירושלים. עשה דברים מדהימים, כן. פעם ראשונה פרוס נובל לשלום אמיתי, שמדינה עושה שלום תמורת שלום, ולא שלום תמורת שטחים, שלום תמורת ויתורים. אני אבל באמת, כאילו, תנו לו מועמדות, תנו לו 10 מועמדויות, זה הרי לא יקרה, טראמפ הוא לא מספיק... הוא לא מהחבר'ה שלנו. כן, לא מספיק. הוא לא מהיפים והנכונים. יצאו הכללים של איזה, איך אתה צריך להיות בזה, אז אתה צריך להיות או קושי, או בניוטים כזה. אגב, שימו לב, אפרופו השלום, תראו ציוץ, השלום של אמיצים, ציוץ של שמרית מאיר, הרשויות באבו דאבי ממליצות לכל... ממליצות זה כאילו מחייבות, לכל המלונות, לכלול אופציות כשרות בתפריט. מאוד יפה מצידם, אבל הולך להיות לא נעים כשהם יצפו לקבל מנות חלל בתל אביב. זה לא צריך חלל, כי מוסלמים אוכלים כשר. אתה בטוח בזה? כמעט ב-99.9%. דתיים אוכלים כשר? חזיר הם לא אוכלים. לא, זה ברור. לא, אבל חלל, כן. אני לא בטוח שהם אוכלים כשר, זאת אומרת שזה מספיק כשר
בקשרות שלהם. מניסיוני כרב, הם אוכלים דבר שהוא כשר, והם הרבה פעמים בחוץ לארץ, הם פוגשים קבוצות של יהודים, הם שואלים אותם, זה הכשר? אז הם אוכלים. אני חייב להגיד לך שהיו תקופות, נגיד, שפחות הקפדתי על כשרות, אז הייתי מעדיף לאכול אצל המוסלמים, מאשר אצל הנוסלמים. כי זה הכי קרוב. אני רק מקווה שדינה זילבר לא תגיע לשם ותעשה סיפור. אוקיי. אם ערפאת קיבל פרס נובל לשלום, אז כל אחד יכול לקבל. אוקיי, יאללה, בואו נתקתק ברשותכם. זה שהגיעו למסקנה שאין קורונה בבלפור, זה הכוח והעוצמה של השמאל במרכזי התקשורת ובהינדוס התודעה. זה כמו שפעם זוכרים שאמרו שבנעלין באות יהודיות, אנרכיסטיות, ואף אחד לא מציק להם, ואחר כך גילו ששתיקו סיפורים נוראים. אותו דבר, העוצמה של התקשורת להשתיק סיפורים ולהשתיק אנשים שנדבקו. יש הידבקויות בבלפור. אתמול ראש הממשלה בנימין נתניהו, מהסיבות הלא נכונות, התנצל בפני משפחתו של יעקב אבו אלקיען, אבל טוב שהצדק הזה נעשה. עכשיו נתניהו צריך לקחת את זה צעד אחד נוסף, להגיע לאום אל-חיראן, להתנצל באופן אישי בפני המשפחה, ולהסדיר שם את ההתיישבות הבדואית בנגב. אני רוצה להגיד עוד משהו על רשות הטבע והגנים ועל משאבים לאומיים. אם אנחנו מסתכלים על משאב לאומי, מי זה בעצם האנשים שמחפשים רחצה נפרדת? ובכן, אני גרה בלוד, הולכת שמה לבריכה ביום הנפרד היחיד שיש, ובבריכה שוחות להם לצידי בהנאה המון נשים ערביות. ברגע שאנחנו נדע לכבד גם את הציבור הערבי, גם החרדי, גם הציוני דתי, אתם תראו שזה לא כזה מיעוט. דינה זילבר, לעיונך. חשוב לי לקרוא לציבור, לגלות אחריות, אל תדבקו מבלפור ואל תדבקו מכל מה שמנסה לשדר התקשורת שכל אחד עושה דין לעצמו. החגים לפנינו, יש לנו הורים, יש לנו סבים וסבתות, יש לנו אנשים שהם מאוד מאוד רוצים לחגוג איתנו בריאים ושלמים את החג. תשמרו עליהם. רבותיי, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו שם בבית. תודה למתן פלג, תודה לאופרה לקס, תודה לרב דרור אריה, תודה לג'וש בריינר, עורך הדין ג'וש בריינר. רק בן אדם, רק בן אדם. ותודה לכם, אנחנו, מחר יהיה פה זימרוש עם פאנל נוסף של יום חמישי. עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. בועז, בועז, בועז. איפה הוא?